במסגרת השנתיים וחצי שאני נמצא בתפקיד, אחת לשבוע אני מסתובב במשרדי הרווחה, באזורים השונים בארץ, ואני יצא לי לבקר גם במקלטים לנשים מוכות. לאחרונה זה היה בירושלים. שמעתי שם אישה שבאה מיד אחרי לידה, וסיפרה איך בעלה הנחה אותה באיזה שעות או באיזה דקות היא נכנסת לשירותים, איזה תאיש אותה, איזה בריונות. 3 דקות, אני יכול לעצור עכשיו. מה מעלה לי את השאלת? אוקיי, אמרו לי, אל תמשיך, אל תגיד מה עשית, בסדר. אז אנשים והסיפורים שלהם טלטלו אותי, כי אפשר להישאר אדיש למראות ולמקרים האלה, למציאות בה 12 אנשים נרצחו בשנה בממוצע, למצב בו 14 מקלטים שהמשרד מפעיל עוברים יותר מ-900 ילדים ומעל 700 נשים, אשר אמרתי לכם, מכתיבים להם מתי להיכנס לשירותים, מה לשתות, מה לאכול, מה לבשל. הנושא המאבק באלימות במשפחה לא זר למשרד. אבל אני חושב שהפערים בשטח היו גדולים ורבים מדי ולא קיבלו את הדגש והמשאבים הראויים. אני חושב שהיום אנחנו בראשיתו של עידן אחר ואנחנו מביאים איתנו בשורה, כי בשנה החולפת, לצד המספרים והנתונים הקשים והכואבים, עברנו מהפכה של ממש בתחום. התחלנו את השנה בהכשרות למנהלי מחלקות הרווחה בתחום האיתור, מניעה וטיפול במקרי אלימות במשפחה, והרחבנו את המענים ברשויות בכל הנושא של התחום. לראשונה מאז שנת 2000 נגענו בתעריף המקלטים והעלינו אותו ב-33% לגובה של 20,500 לאישה ולילדיה. תיקנו את חוק הבטחת הכנסה לפיו יבוצע מיצוי זכויות אקטיבי וזכאותה של אישה ששוהה במקלט להבטחת הכנסה תיבדק בזמן השהייה בו. היינו שותפים מרכזיים לתיקון חוק שירותי רווחה, בזכותו לראשונה משנת 2017 נהנית כל אישה יוצאת ממקלט הזקוקה לכך וילדיה מתוכנית ליווי אינטנסיבית שתימשך עד שנה מיום היציאה מהמקלט, אשר כוללת סיוע בתחומי החיים השונים. פתחנו 11 מרכזים חדשים בקהילה לטיפול באלימות במשפחה. הוספנו תקני עוס חדשים והצבנו אנשי רווחה יהודיים לתחום האלימות במשפחה. זה כמה דקות? בשנת התקציב הבאה, 2018, יוגדל התקציב לטיפול באלימות במשפחה ב-47 מיליון ש"ח נוספים, והסתכם ב-120 מיליון ש"ח לשנה. ברור לי שכדי להיאבק ולצמצם את ממדי התופעה, אסור לנו להרפות, ואנחנו נמשיך במגמה ובהפעלה מסיבית של תוכניות רווחה יהודיות. אני אנצל את הבמה הזאת לברך את ארגון ויצו על העבודה המדהימה שאתם עושים בתחום. מגיע להם. ובכלל על ההפריה ההדדית ושיתופי הפעולה עם המשרד. אם זה המחקר המשותף בתחום אלימות במשפחה שאתם מובילים בשיתוף המשרד בימים האלה, מחקר שאת ממצאיו אנחנו ניישם בעבודת המרכזים לטיפול ומניעת אלימות. אם בתוכניות המשותפות שלנו כגון חברות וזוגיות ללא אלימות הפועלת ב-15 רשויות וממומנת על ידי המשרד, בתקווה שנוכל להתרחב בהמשך גם לרשויות נוספות. שיתוף הפעולה בין עשרות השנים של ויצו ומשרד העבודה והרווחה הניב ידע מקצועי רב, אותו אנחנו נמשיך למנף יחד לטובת המאבק בתופעה המדאיגה של אלימות במשפחה. אני, אתם ואנחנו, עם כל השותפים, נמשיך להוביל יחד בנחישות, ללא כל התפשרות, את המאבק באלימות. אני מקווה גם שנצליח למגר אותו. תודה רבה לכם.